וואי, חתיכת משחק. תגיד לי, קודם כל, דווקא במחצית מה היה? מה אתם אומרים בחדר הלבשה במחצית? מה עבר לכם בראש? כלום, ידענו שאנחנו, אם נעלה מרוכזים, נצליח לנצח את המשחק הזה, פשוט להמשיך לשחק כמו ששיחקנו במחצית הראשונה, ואנחנו תמיד מאמינים בעצמנו. אני רוצה שתספר על הגול השלישי. זה היה פשוט מטורף, צייר את המהלך הזה. ראיתי שהבלם לא רואה אותי, הצלחתי להתגנב לקחת... שימו לב עכשיו ליוראי מליח. הופ, לוקח כדור. מכניס מסירת עומק. מייזן שומר על הכדור. בום, עוד כדור. לוקח, בישול. בן מייזן כובש! 3-1! איזו פעולה של יוראי מליח! ובן חייב לי עכשיו... אני לא אגיד מה, אבל חייב. מה הוא חייב? קצת אבוקדו עם המתה.